פה המון הבית של עמיחי, שיקלי. עמיחי, אנו שכנים מודאגים שלך מחנתון ומהסביבה, קוראים לך לחזור הביתה. עזוב את ממשלת האימים הזו. אני עומד כאן היום לפניך בתפילה, עמיחי שכני, לבקש ממך, לדרוש ממך להתפטר. רק היום בבוקר, יום שישי, שמענו שמונעים ממך, שר התפוצות, להשתתף בכנס חשוב בגרמניה בגלל הדעות הקיצוניות שאתה מייצג. אתה יוצא במחול שדים עם קיצוניים הזויים משולי נוער הגבעות. אתה באמת חושב שהדבר הכי נכון עכשיו זה לחזור להתנחל בעזה? חובבן חמום מוח יושב על הברז הכלכלי וחמום מוח אחר מלעיט בשנאה את אנשי המשטרה. כך אחריות. התפטר למען האופן שבו ההיסטוריה תזכור אותך, תתפטר. סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורדפהו. תתפטר למען תקווה, תתפטר.